משה דיין מסר את מפתחות הר הבית לווקף, ובזאת הכריז שמדינת ישראל מוותרת על הר הבית. וזה מה שמסביר את מה שמתרחש כאן, מחזירים את הגלגל לאחור, מתקנים את המעוות. בדיוק כך. אני חייב להודות, אני מסקר מערכות בחירות שנים על גבי שנים, אבל הערב הזה... ובכן, בעוד כמה דקות יחל ראש הממשלה הנבחר, ראש תנועת מנהיגות יהודית, את הנאום שלו. כתבנו עידו קורא נמצא שם, שוב ערב טוב. ערב טוב ענת. ראש הממשלה הנבחר של מדינת ישראל, אחרי ששמע את תוצאות המדגם, ביקש לעלות להר הבית ולהתפלל ביחידות. מוסרים לנו שברגעים אלו ממש עושה את דרכו לכאן ראש הממשלה הבא, וכאן מהמרפסת הזאת אל מול הר הבית, ינאם בעוד מספר דקות ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל את נאומו לאומה. כמובן אנחנו כאן ונעביר את נאומו אליכם בשידור חי. אלייך ענת? לפני שנעבור לשמוע את נאום הניצחון של ראש הממשלה הנבחר, מילים לסיכום, חנן? לא הייתי אומר שזהו זמן לסיכומים, יותר נכון להגיד זמן של התחלות. גבירותיי ורבותיי, ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל. אכן, צופים יקרים, ראש הממשלה המיועד, הנבחר, מגיע אל המרפסת, והוא עומד לשאת את נאום הניצחון שלו מהר הבית בירושלים. דמיון? אגדה? מותר שנהפוך את האגדה הזו למציאות כמה שיותר מהר, משום שמדינת ישראל בלי זהות יהודית מוצקה, מדינת ישראל בלי אלוהי ישראל פשוט מתפרקת לנו בתוך הידיים. רק מנהיגות יהודית שורשית, מנהיגות יהודית שיודעת באמת מה אנחנו עושים כאן ולאן אנחנו צריכים להגיע בסופו של דבר, רק מנהיגות יהודית כזו תיתן טעם ומשמעות לחיים שלנו בארץ הזו, ובעצם תבטיח את קיומה של מדינת היהודים. אם תרצו, אין זו אגדה. הצטרפו למהלך הגדול של מנהיגות יהודית, התפקדו, השפיעו, שום דבר לא יהיה קל, אבל רק כך נבטיח שבאמת לנו, לבנינו ולדורות הבאים, תהיה בעזרת השם מדינה יהודית גאה ובוטחת.